אנשים בעלי אורח בריא ישלמו פחות לחברת הביטוח, תוכנית אסטרטגית שחברת תבחן פרמטרים להוזלת הביטוח. למשל, הם אומרים ככה, אם אתה מבוטח בן 50, שמעשן, שלא עושים לך בדיקת דם, יש לך כולסטרול, אז אתה תשלם יותר. אם אתה רץ מרתונים ואתה סובל מקסימום מתחורים... מי אמר לו שרץ מרתונים חי יותר ממי שלא רץ מרתונים? אני לא יודע, ככה אומרים, לדעתי זה יותר גרוע. ומי שחי טוב יקבל בונוס? לא, הפוליסה שלו תהיה פחות. אתה תשלם פחות בפוליסה שלו. מה שהם מנסים להראות זה כביכול יהיה לך יותר זול להיות בריא. אממה, כדי להיות בריא אתה צריך לשלם למכון כושר? נכון. אתה צריך לקנות סופר פוד במעדניה של הביוקר? צריך. אתה צריך זמן לרוץ, חטא, לא עובד. הרבה יותר זול להיות לוחי. זו אגדה שהכולסטרול קשור לריצה. זו אגדה. זה גנטי. זה בסופו של דבר, זה מעבר לגנטיקה, זה קשור ללחצי החיים. מי שמסופק בחיים שלו, הכולסטרול שלו יהיה יותר נמוך. המהטמה. גם. שתדעו לכם. אני מסכים. זה הרבה עובדים על האנשים בעיניים, כל מיני שטויות. אתה חי בצורה שמתאימה לך באמת, והגוף שלך לא צורק הצילו, אתה תהיה בריא ואתה תרגיש טוב. אתה תחיה לא נכון, יגידו לך שלך כולסטרול גבוה, ואתה לא תבין למה. זה רק מזלות מים מדברים ככה. זה רק מזלות אוויר מדברים ככה. אתם שניכם עקרב וסרטן, אתם לא תבינו את זה. את אדמה. אדמה, ואני רוח ואש. חברים, חברים, הייתם מה רוצה. אגב, מבחינה כלכלית, אני חושב שזה פייר. גם אם אני אשלם יותר, נניח... למה זה פייר? אבל אתה הרי יודע שהעניים אוכלים יותר ג'אנק פוד, מלאים יותר בסוכר, מגיעים פחות לרפואה טובה. בוא, אתה רוצה, אין לי בעיה. אולי זה יעודד אותם. אולי זה יעודד אותם להיות אותם. אין להם ביטוחי חיים, תגידי, מה אתה מדבר? אין להם ביטוחי חיים לזה. כל במדינת ישראל, זה לא ארצות הברית. מדברים על ישראל. אתה מדבר על ביטוח רפואי. כן, לא, אבל פה ממילא חברת הביטוח, אם אתה עני, אתה לא הולך בכלל לעשות את הביטוח חיים הזה, ביטוח מנהלי. אז מרוז האנשים שהם משלמים. אז אני שואל אם זה לא הגיוני, אני חושב שזה הגיוני. זה כמו שמי שעושה פחות תאונות. נשים. נקנה לנו הליכון ונשים אותו במשרד ונתחיל לרוץ. אנשים הכי אומללים שהכרתי הוא גברים בריאים מאוד עם טייץ. את צודקת. זה מה שאני להגיד. יפה. אין דבר יותר נורא מגבר שרץ עם טייץ. סליחה, אני אישית צמדת מהאנשים שיש להם שידה עצמית. היי, מה תעשה לאיתן זליגר? תיזהר. למה? אני גם רץ, אבל לא עם טייץ. מעולם. אפשר לרוץ עם טייץ. מעולם לא לבשתי טייץ. גם ריצה ריצה.